מה זה? לא הבנתי. יש לי חברה כבר 4 שנים, לפני שבוע שכבתי עם הידידה הכי טובה שלי, ומאז היא לא עוזבת אותי, לא יודע מה לעשות. פשוט הזיה, מהדהד באוזניי, ומבחינתי זה כמו סתירה לוגית. אני לא מבין את האנשים האלה, ולא יכול להבין אותם, את הנשים האלה, את הגברים האלה, בשביל הנאה רגעית. הם באים וזורקים הכל בפח. אני מבין את רמת הקורטיזול, אוקסטוצין, דופמין, אני מבין שאתה באותו רגע נגרר, אתה נמשך, ומאוד קל היום לבוא להפיל גבר, אין ספק. שם קל מאוד לבוא להפיל גבר. והשורה התחתונה, למשל פעם, הייתי אומר לך אל תספר. אבל אני רוצה שתדע, לשקר אין רגליים זה א' כל, ב' כל. מי שמשקר הוא צריך להיות אומן. אמת היא אחת היחידה והיציבה. שקר, אתה צריך להיות אומן. באיזשהו שלב אתה תיפול, וגם אתה לא תרגיש טוב עם עצמך, על הלב, פה, וזה הכי חשוב. זה הזיה, אני מרחם עליך, אבל לך תעשה את זה, ויהיה מה יהיה. ביי חבר.